בהצלחה, תהנו. שלום לכולם, אני שמח שאתם פה לעוד מפגש מעניין באמת של מרכז המצוינות DevOps וCloud Automation. היום באג'נדה שלנו בעצם Battle of the Giants, זה מפגש שנתי שאנחנו תמיד עושים, או התחלנו את המסורת בשנה שעברה, של סקירת הסרוויסים, הפיצ'רים והתכונות המיוחדות שספקי הענן הגדולים, במקרה הזה שתי הספקיות הגדולות, AWS ו-GCP, הוציאו בשנה האחרונה. נמצאת איתי כאן אורית ירון, שיחד איתי תעשה את המפגש הזה. אורית, אולי כמה מילים על עצמך, ותודה כמובן שהצטרפת אלינו. תודה שהזמנת אותי, עמי. אז אני אורית, אני כבר עם יותר מ-20 שנה ותק בעולמות ה-IT, כשבשנים האחרונות הובלתי והקמתי את קבוצת ה-Cloud Platform ב-Outbrain במשך 8 שנים, אחר כך בקלטורה, פרויקט של Transformation, ובשנה וחצי האחרונות הקמתי את קבוצת ה-Cloud Platform בחברת Transmit Security, ששם עשינו גם כן טרנספורמציה מחברה שהיא סופטוור פרוביידר לחברת SaaS Cloud Native. ובחודשים האחרונים יצאתי לדרך עצמאית של חבירה לסטארט-אפים וארגונים שמחפשים לעשות את הבנייה של תשתיות הענן שלהם וטרנספורמציה ומודרניזציה. ואני שמחה להיות להזדמנות לחלוק את הניסיון ואת הידע שלי. אז תודה אורית, ואני שמח שאת פה, ותכף כולם יראו באמת איך את חולקת את הניסיון ואת הידע שלך, גם אני למדתי המון תוך כדי התהליך, ואני מציע שבואו נתחיל. אז אנחנו נתחיל בפיצ'רים שקשורים לעולמות הקומפיוט. אנחנו מדברים כמובן אחרי שני הכנסים הגדולים של AWS ו-GCP שהיו בסוף שנת 22 ולהכרזות שהיו בעקבותיהם, ואנחנו נראה בעקבות ההכרזות האלה מה AWS הוציאה ומה המענה של GCP ווייס ורסה. אז AWS הוציאה סדרה חדשה של שרתים שנקראת M6 IN ו-M6 IDN. השרתים האלה בעצם מבוססי אינטל זיון סדרה 3, דור 3. כל אחד בסדרה הזאת יש שרתים שיכולים להגיע עד ל-128 VCPU או קורים על אותו שרת, הנטוורק בנדוויט עד 200 גיגה ביט פר סקנד, הפאקט פרוססינג פרפורמנס הוא כפול 2 ממה שהיה בסדרה הקודמת שזה ה-M5, אינטרקונקט ל-EBS יכול להגיע עד ל-80 גיגה בייט פר סקנד, והבנדוויט עד 350 KIOPS. זה שרתים שהם באמת ליישומים שהם מאוד חזקים, כמו שאתם רואים כאן, אנחנו מדברים על למשל להפעיל עליהם אקשיינג' או שיירפוינט, אם זה סאפ, הם כמו שאתם רואים סאפ סרטיפייד, MySQL, MSQL, פוסטגרס, גיימינג ועוד יישומים בסדר גודל הזה. לשרתים האלה יש, כמו שאתם רואים, באמת עוצמות מאוד חזקות, זה בהתאם לדרישות, כמו תמיד אמזון עושה את זה, בהתאם לדרישות שעולות שעולות מהלקוחות. בזה לגבי סדרה M. שוב על אותו עיקרון
יש לנו בסדרה C, שזו סדרה של ה-Compute Intensive, שרתים שבאמת, כמו שאנחנו רואים, יכולים להכיל עד פי 2 packet per second בהשוואה ל-C5, מעבדי Ice Lake Processor, שזה כמו שאמרנו דור 3 של אינטל, עד 3.5 גיגה הרץ, ובפרפורמנס שלו באמת כמעט עד 1.5 או 50% יותר טובים מהג'נריישן שקדם להם. ה-TME מאופשר עליהם ומגיע ובאמת מוגן באמת ו-encrypted עד ל-128 ביט. יש להם NUMA ו-ENA ו-IO2 בלוק אקספרס בשרתים האלה. הדבר הקו רלוונטי גם לשרת הקודם, ל-M6, על אותם עקרונות בדיוק, וכולל גם NVMe למי שמכיר את הנושא. שרתי R6, שוב אפילו לא יגדיל ויאמר עליהם, על אותו עיקרון. ובצורה נוספת, שרתים בתחום ההייפ פרפורמנס קומפיוטינג לעיבודים כבדים, אז יצאה סדרה בעצם שנקראת HPC 7G, לתת לנו בעצם את החוויה הכי טובה שיכולה להיות. אנחנו רואים גם פה 200 גיגה בייט לנטוורק בנדוויד, ויש לנו בהם את מעבדי גרביטון 3E שהם חזקים יותר מגרביטון 3, כמו שאתם רואים, ב-35%. סדרה בעצם, כמו שאנחנו רואים, חדשה של שרתים, ששוב מחזקת את כל מה שהיה קודם לכם, ומעשירה בעצם את היכולות שאתם יכולים לצרוך מ-AWS. יש לנו גם את סדרה R7 עם זכרונות DDR5 ומעבדים עוד יותר חזקים של 3.9 ג'יגה הרץ, לעיבודים באמת מאוד אינטנסיביים של פיננסים, של אקטואריה. מי שמכיר עיבודי אקטואריה, זה עיבודים שלוקחים שעות, לפעמים ימים, ועם השרתים האלה זה יהפוך את זה להרבה יותר קל. בשורה נוספת מאוד מאוד מעניינת, זה שרתים ייעודיים לתחום המשין לרנינג, מה שנקרא גם לאימונים, גם לטריינינג וגם אחרי זה לאינפרנס. מי שמכיר משין לרנינג, שזה בעצם מה שקורה אחרי, זה שרת שבעצם עושה את המשין לרנינג או עובד לפי התוצאות שהיו בשלב של הטריינינג. אנחנו רואים גם כאן שרתים שהם חזקים יותר, פי 3 בקומפיוט פרפורמנס, פי 4 בטרופוט, פי 10 יותר טובים בלייטנסי מאשר הסדרה שקדמה להם, עד כמו שאתם רואים 2.3 פטאפלופס בפרפורמנס, ו-9.8 טראבייט פר סקנד בבטוויט, 384 ג'יגאבייט ממורי. באמת שרתים מדהימים, גם שיפור ביצועים אגב בתחום החשמל, מה שנקרא 50% יותר ביצועים פר וואט. אמזון חרתה על דגלה אגב בכנס האחרון גם להיות סוסטיינבול ואקו פרנדלי, דיברו שם שעד שנת 35, אם אני זוכר נכון, הם רוצים להוריד את החתימה של הפחמן הדו-חמצני של אמזון ב-50% בכל העולם, וזה גם בשורה שחברה כזאת מסתכלת גם על הדברים האלה. אז זה ככה על הסדרה החדשה, או על המספר שרתים מכמה סדרות ש-AWS הביאה באנאונסמנטים האחרונים שלה. וכעת, אורית, אני מניח שתהיה לך תשובה טובה לנושא. אז בואו נסתכל, אבל לפני שאנחנו ככה יורדים לפרטים, אני חושבת ש...
כדאי וחשוב להדגיש שנייה אחת כמה הבדלים בגישות של GCP מול AWS. ו-GCP למעשה באים ואומרים כחברה שיש להם שלושה דגשים שלמעשה מנחים אותם במה שהם עושים. הדבר הראשון זה גמישות, לאפשר ללקוחות גמישות מקסימלית במה שהם עושים. הדבר השני זה שקיפות, יש גם בשירותים המנוהלים שלהם שקיפות שמאפשרת לך כלקוח להבין מאוד מאוד טוב מה קורה בפנים ולא להתייחס לדברים כמעין בלק בוקס, שזה דבר שגם דרך אגב מאוד מאוד מתחבר לגישה שלהם של לדחוף אופן סורס ולתרום לאופן סורס, שנראה את זה גם אחר כך בעולמות הקוברנטיס. והדבר השלישי זה פרייסינג, הם רוצים להשתדל ולהיות אטרקטיביים, בסך הכל הם מבינים שאם הם לא יהיו אטרקטיביים מבחינת תמחור, אז הענן כפתרון יכול להיות מאוד מאוד יקר ולא אטרקטיבי מהבחינה הזאת. אז זה נחמד שאמזון משקיעים המון בלייצר כל פעם חבילה חדשה של משפחות של קומפיוט, והרבה מאוד השקעה הולכת שם. ב-GCP כבר מזמן אמרו, אוקיי, בואו ניתן לכם גמישות מקסימלית. ולמעשה את יכולים לבנות היום מכונות שעם כל CPU שאתם רוצים, עם כל memory, עם כל IO, ואתם לא מוגבלים לאיזושהי שבלונה. מה שכן טוב שהם הוסיפו לאחרונה, זה למעשה כלי שמאפשר לנו לעשות right sizing למה שבחרנו. זאת אומרת, שנניח עכשיו אני בחרתי מכונה עם CPU מאוד גבוה, וה-CPU הזה לא בשימוש, אז על בסיס הסטטיסטיקות שהם אוספים במשך 8 ימים, הם ייתנו לי המלצה של איך לשפר את הקונפיגורציה של המכונה שבניתי, אבל ההמלצה הזאת היא לא רק המלצה תיאורטית, אלא בלחיצת כפתור, אם אתם רואים יש שם כפתור כחול כזה, שמאפשר לך בלחיצת כפתור לבוא ולבצע גם את ההמלצה, שזה למעשה איזושהי קפיצת מדרגה, או ללכת שלב אחד קדימה מאשר לתת המלצות, שהרבה פעמים אנחנו כמנהלי תשתיות מקבלים המלצות, אבל המימוש של ההמלצות האלה הוא מאוד מאוד time consuming ומאוד מורכב ומסובך, אז הם באים ואומרים אנחנו נפשט את זה. הדבר השני שהם הוציאו, וזה בהסתכלות של cost effectiveness, זה את הסדרת מכונות שהם קוראים להם E, ממילה efficient, שהם מכונות מאוד optimized לפעילויות יומיומיות, אם זה פעילויות פיתוח פשוטות, סביבות של בדיקות פשוטות וכולי, כשהדבר הנחמד פה זה שכשהמכונה נמצאת במצב איידל, יש אפס תשלום עליה, שזה מאוד מאוד אטרקטיבי מהבחינה הזאת. המכונות האלה הן מגיעות עד ל-32 virtual cores, ועד ל-128 ג'יגאבייט של רם, שזה החלק הראשון של מה שהם מסתכלים בעולם הקומפיוט. אמי, בוא נעבור רגע לסלייד הבא. כן, אני רק רוצה לשאול שאלה, אני מניח שהיא בדיוק עולה גם מהקהל כמו שהיא עולה אצלי. בעצם את אומרת שיש כאן את סדרה E, ועד כמה זכור לי, באמת ב-GCP יש שרתים גם על פי מודל דומה ל-AWS, שהוא בעצם לפי סדרות, כאשר כנראה למשתמש הוא קצת יותר מתוחכם, אם הוא כבר איש סיסטם אמיתי שיודע לגעת בדברים האלה ולעשות אותם בעצמו, אז הם מציעים גם בעצם תעשה הגדרה של השרת בעצמך לפי הדרישה, זה נכון לומר זאת כך? בדיוק, זה חלק מהגישה של הגמישות. אנחנו באים ואומרים, יש לנו הבנה שיש רמות שונות של משתמשים, עם רצון להשקיע ברמה שונה גם מבחינת הטיים והאפורט והריסורס. אתה רוצה, קח משהו pre-defined, משפחה כזאת, משפחה אחרת, תכף נדבר גם על הקומפיוט החדש שהם הוציאו למשין לרנינג וכולי, אבל ואם אתה משתמש שהוא יותר נגיד advanced, ויש לך יותר
יכולות, ריסורסס, זמן וכולי להשקיע בזה, יש לך גם את הגמישות לעשות מה שאתה בוחר. אוקיי, אהבתי מאוד את הפיצ'ר הזה באמת של ה-No Cost on Idle Time, דבר ש-AWS מציעה אותו רק, הדבר הכי דומה לא הייתי אומר שזה שרתי ספוט, זאת אומרת שהם אומרים ששרתים שהם לא בשימוש, אז אני אתן לך אותם מחיר מאוד נמוך, אבל פה את אומרת שעל on demand אתה לא משלם הלכה למעשה אם לא השתמשת. כן, זה לא קשור לספוט שגם, דרך אגב גם הוא... קיים ב-GCP, וגם הוא, קודם הוא היה קיים עד לפני משהו כמו חצי שנה, הוא היה קיים רק בחלק מהריג'נים ובאופן מוגבל, וגם זה כבר נפתח וזה קיים היום באופן רחב לחלוטין. מהבחינה הזאת, AWS הקדימו ו-GCP ככה צמצמו את הפער של הספוטים, אבל זה בלי שום קשר לספוטים, נכון, בדיוק כמו שאמרת. כן, אני מסכים עם זה ש-AWS מגדילים כל פעם באופן עקרוני. זה לא מה שאמרתי, אבל אם זה מה שאתה נהנה לשמוע, אז בכיף. כן, כאחד שמייצג אותם לצורכי העניין כאן, כן. לגבי אגב, ה-Helps Optimized Based on Metrics Collection, It Past Days, אז אני מזכיר שאגב, הנושא הזה קיים בצורה דומה ב-AWS עם ה-Right Sizing, בתוך ה-Cost Explorer, שאומר לך בעצם לקחת שרת גדול מדי לעומת מה שאתה צריך. אני לא זוכר אגב אם קיים שם בלחיצת כפתור בוא תעשה את השינוי, אבל הוא כן בוודאי ממליץ על זה. בסך הכל כן, פיצ'רים בהחלט חשובים. אני כאחד שהגדיר שרתים באמת באופן כזה, בעוד דאטה סנטרים שהם און פרם, יודע שאין לי זה דבר נורא נוח. כן. בואו נעבור, הדבר הבא שהם הוציאו זה כל הנושא של confidential VMs. למעשה יש הבנה across the board אצל כולם בחשיבות של הסקיוריטי ובחשיבות של ההגנה על הדאטה גם בזמן השימוש בו ולא רק in store. והם הוציאו את ה-Confidential Computing, שכחלק מזה יש גם את ה-Confidential VMs, שמאפשר לנו לעשות Memory Encryption ולהגן על הדאטה גם בזמן שמשתמשים בו. אתה יודע, או להגיד No Impact על Performance לגמרי, זה יהיה קצת אולי טיפה, אבל האימפקט הוא לחלוטין negligible וזניח ולא משהו שמפריע. לא נתקלתי עוד בארגון שנפגע מבחינת פרפורמנס. אפשר לקחת משהו יותר חזק ממנו בשביל כשייתן מענה. כן, אבל הרעיון הוא גם לא להגדיל את העלויות. ברגע שאתה עובר למשהו יותר חזק, אז כבר אתה גם מוצא עלויות חדשות. אז זה גם כן איזשהו דבר שכדאי וחשוב להכיר, במיוחד למי שחשוב לו השמירה על סקיוריטי של הדאטה, בזמן שזה בתוך workloads ולא רק את rest. אז באמת ל-AWS יש מענה דומה, מה שנקרא EBS encryption, אתה יכול לעשות encryption של גם של הבוט של הדיסק וגם של הווליום שיש לך על EC2 instance, וזה משתמש ב 256, נעשה באמת באמצעות הדאטה קי מג'ונרת על ידי ה-KMS, שזה המנגנון של ה-Key Management של AWS. כמו שאנחנו רואים, דאטה at rest inside the volume, all data moving to the instance, בדיוק כמו ש... אבל איך זה עושה את ההצפנה? EBS הוא בעצם ברמת הסטורג', נכון? נכון, ברמת ה... זה את רסט, כאילו, או שהוא גם... כן, כן. כן, אז כי ב-GCP, אם אנחנו מדברים רגע על מי יוצא ראשון, GCP, הם נותנים את זה in memory, זאת אומרת, את ההצפנה של זה, את רסט, כבר היה עוד קודם. החידוש בפיצ'ר הוא שזה בזמן שאתה משתמש בדאטה, in memory, ולא ברמת הדיסק, את רסט. האמת שלא הסתכלתי, אני צריך לבדוק האם אפשר לעשות גם in memory.
צריך לבדוק, לא יכול לומר את זה באופן חד משמעי ברגע זה. אז רק בגלל זה, את יודעת, אני אגיד שאולי זה יותר טוב, אולי. תגיד, עמי, אולי נבקש ממישהו to follow scores, כאילו לרשום נקודות. חבל, חבל. חבל, חבל. תגיד שלא. טוב, אז הזכרת קצת את ה... את ה-CPU'ים החדשים, את המכונות החדשות של ה-ML ש-AWS הוציאו, אז גם GCP לא נשארים מאחור, כולם משקיעים המון המון מאמצים בעולמות ה-ML, זה כבר הייתי אומרת שזה לא חדשני לדבר על ML, זה כבר כאילו הבונטון, והם הוציאו את ה-TPU, Tensor Processing Unit, את גרסה 4, שלמעשה מאפשרת פי 2 ביצועי מחשוב מה-TPU 3, וגם שימוש הרבה הרבה יותר יעיל בזיכרון. אז זה בעולם של ה-TPU עצמו. אבל אם אנחנו כבר מזכירים ML, ואנחנו לא נרד פה יותר מדי לעומק של ה-ML, אז שני דברים ששווה להזכיר בהקשר של ML ב-GCP. אם אתה יכול לעבור סלייד אחד הבא? כן. תודה. אז הדבר הראשון זה ההכנסה של ML באופן אינטגרלי, built in לתוך BigQuery. אני מניחה שכולם ככה שמעו על BigQuery ומכירים ומבינים את החוזקות של BigQuery כבסיס לדאטה לייק. למעשה הצעד הבא שבו הוכנסו מודלים של AI ושל Machine Learning באופן אינטגרטיבי לתוך BigQuery מאפשר באופן מאוד מאוד קל לעשות את הפול סייקל. זאת אומרת, גם לאמן מודלים חדשים, גם להשתמש במודלים שהוגדרו מראש, וגם באמצעות פיתוח שהוא מבוסס SQL, וגם לחבר את זה ל-Vertex AI, שלמעשה גם כן עבר מהפכה, שזה אם תלך עוד סלייד אחד קדימה, שהוא המהפכה בוורטקס AI, שהוא, אני חושבת שיש את הוורטקס AI קודם, ונראה לי התבלבלנו שם בסדר, שהמהפכה בוורטקס AI זה החיבור שלו וההפיכה שלו ממערכת שהיא API based לסטודיו של ממש, מה שמאפשר לך בתור מפתח אלגוריתמיקה, או בתור מי שצריך לעשות אנליזה למודלים, לעשות את הכל במקום אחד, בצורה שהיא מאוד מאוד user friendly, ככה שאתה לא צריך להיות מפתח אלגוריתמים מאוד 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 מוכשר מבחינת השפה שבה אתה משתמש, יש לך one stop shop שהוא בצורה של סטודיו, לא בצורה של API'ים, שמאפשר לך לעשות את כל הסייקל, החל מ-ingest של דאטה מסורסים שונים, ממשיך לאנליזה, store ו-cert, ובסופו של דבר כמובן deploy של זה לתוך אפליקציה. שוב, לא נעמיק בזה יותר מדי, כי אנחנו מדברים עכשיו על קומפיוט, ואנחנו לא עושים פה חפירה גדולה מדי על ML, אבל שווה רק להזכיר את זה, כי זה באמת סממן מאוד גדול של מהפכה, שאני חושבת שכולנו עוברים של ממערכות שהן מבוססות API לסטודיו-ים, שמאפשרים באמת לאנשים להתרכז במה שהם רוצים להשיג ולא להשקיע המון המון אנרגיה בפיתוח של הדרך. אז קודם כל אני חושב שאנחנו כבר יכולים להכריז על המצגת הזאת מהשקף הראשון שעשינו פה טעות קרדינלית. אבל היינו צריכים להגיד ML בניית בשקף הראשון, נכון? לא משנה מה היינו צריכים, כאילו, לא משנה מה אתה אומר שם, מביא חתול אומר ML, מביא, אני לא יודע, העת אומר ML, ואנחנו אמרנו את זה רק באיזה שקף 11-12, באמת טעות שלנו, בואי ניקח על עצמנו את הדבר הזה, כל השרתים שדיברנו עליהם, ML-based, הם יעבדו איכשהו עם ML, תכננו אותם עם ML,
הכל באמת משין לרנינג, היום זה המילה שצריך להגיד אותה, באמת, צריך להתחיל משפט באמת. ובאמת מי שמכיר הפתרון מהצד השני של AWS הוא באמת SageMaker שנותן את כל הסוויטה לביצועים בתחום המשין לרנינג. כמו שכולם יודעים באמת בשביל לעשות משין לרנינג יש כאן הרבה סטפים שצריך לעשות תוך כדי, צריך להתחיל באמת מהשלבים של להכין את החומרים, להכין את הכמויות של התמונות שלך או את הוויס או את מה שאתה רוצה לאבד, אחרי זה לעשות טאגינג לכל אחד שבעצם הוא עובר את את האלגוריתם או לא, שעומד בתנאים באיזה רמת דיוק, ואחרי זה לשים את כל זה, להוציא את כל זה לספרייה, להוציא את כל התמונות או הוויס או מה שזה לא יהיה, שלא תואם למקום אחר, מריצים את זה לפעמים פעם שנייה ושלישית, העיבודים כאן מורכבים, ובאמת מערכות כמו SageMaker ו-Vertex, זוהי המטרה שלהם, לתת לך את כל הדבר הזה עובד במקום אחד, במקום שאתה תרכיב אותו עם איזה 10 מערכות שונות, וכשעושים את זה באונפרם, אגב, מרכיבים את זה עם 10 מערכות שונות, בשביל לנסות לעשות את זה דומה, גם הפיתוח נעשה פה עם PyTorch ו-TensorFlow, וכל הדברים שיעשו בכל מקום אחר. אז זה המענה, אגב ב-AWS SageMaker זה דבר שקיים כבר שנים, כן? זה לא איזה משהו חדש. אולי עוד שנה שנתיים הוא גם כן יהפוך להיות סטודיו. אוקיי, מזמן ככה. טוב, אז עוד דבר אחד אחרון, הזכרנו קצת פרייסינג והזכרנו קומפיוט, אז עוד דבר נחמד מאוד בהקשר הזה שגוגל הוציאו, זה ה-SUD. למעשה זה האקרונים SUD בא להגיד Sustained Usage Discount. למעשה באים ואומרים, אנחנו מבינים שלפעמים יש לך usage שאתה יודע לצפות אותו מראש, ולך על זה תעשה saving plan, מה שנקרא ב-AWS, התחייבות לשנה, לשלוש שנים. אבל אנחנו גם מבינים שלפעמים אתה רוצה את הגמישות ואתה לא רוצה לעשות עכשיו התחייבות, אז אם אתה עושה sustained usage באופן אוטומטי, בלי שאתה צריך להתאמץ ובלי שאתה צריך לעשות שום דבר ובלי שאתה צריך לעשות commitment, אנחנו נותנים לך הנחה. ה-sustained usage discount נכנס, kicks in באופן אוטומטי, ברגע שיש לך באופן מצטבר, יותר מ-7 ימים של יוטיליזציה. זאת אומרת, כ-25% מהחודש השתמשת במערכת, תתחיל לצבור עליה, תתחיל לצבור על הקומפיוט הזה הנחה. שוב, אין צורך לעשות קומיטמנט, אין צורך לקנפג את זה, אין צורך להתחייב, פשוט להשתמש, ובחשבון אתה תראה שאתה מקבל עוד שורה של SUD דיסקאונט, ו... ליהנות מהכסף שאתה לא בזבזת. זה בהחלט פיצ'ר ייחודי שבא ומוכיח ש-GCP, מה שנקרא, שמים את הכסף ולא רק את הדיבורים, איפה שהם מכוונים, וכשהם אומרים שהם מכוונים להיות הוגנים עד כמה שניתן בעולמות הפרייסינג, אז הם באמת מנסים לעשות את זה. טוב, לא נותר לי לומר על זה, אם אני מסתכל על זה בהיבט של התחרות, שאת יודעת, כשהמוצר שלך לא מצליח, אז תוריד את המחיר, אולי הוא יצליח ככה, אבל אם להסתכל רגע ברצינות, זה פיצ'ר מטורף, זאת אומרת, לא ידוע לי שהעננים האחרים נותנים אותו, ואני יכול להבין את האסטרטגיה, אבל פיצ'ר ברמת המשתמש, ללא ספק, זה חוסך לו קצת או הרבה זמן, אנחנו כדב-אופס יודעים, שבכדי לעשות את זה scalable וflexible ועולה ויורד בלילה וביום בהתאם לדרישות, לפעמים יש כאן לא מעט עבודה. ואם אפשר לחסוך אותה, או שאם אפילו לא חסכת אותה, בכל מקרה לא השתמשת, לא שילמת, אז בהחלט משהו שהוא שווה.
אבל אל תתפתו בגלל זה חס וחלילה לעבור ל-GCP, כן? יאללה, עמי, חפרנו מספיק על קומפיוט. בוא נתקדם. סטורג'. אז באמת ל-AWS, בסטורג' עד היום היה מנגנון רפליקציה מובנה, שהיה מאפשר לך לגשת לכל הריג'נים במה שנקרא שיעור אתרים חמים, הוט-הוט, ועכשיו בכדי לחסוך כסף ללקוחות, כי יש לקוחות שרוצים רק לממש תהליכים של BCP או DRP, יאפשרו להם להעביר את המידע, לעשות אפליקציה של המידע למספר אתרים, אבל בשיטה של hot standby, כלומר, יהיה אתר אחד שהוא אתר החם, כל הלקוחות וכל הבקשות מגיעות אליו, ובצד של האתר הפסיבי תהיה רק הרפליקציה, כאשר במקרה של בעיה אפשר במרכאות לחמם אתר אחר או לעשות fail over לאתר אחר, ככה זה נעשה בפועל. אם אני רוצה שיהיה לי אתרים, כמו שאתם רואים, האתר שלי פה בטוקיו הוא האתר האקטיב, וכל שאר האתרים הם אתרי פסיב. וככה זה חוסך מן הסתם הרבה כסף שהיה קודם על האקטיב אקטיב. אז אפרופו מה שאמרת קודם, שלא רק אומרים אלא גם עושים, AWS גם משתדלת לבוא לקראת הלקוחות כל הזמן עם מנגנונים שכאלה. יפה. בעולמות של GCP, אז דבר ראשון, הם הוציאו את האוטו קלאס. למעשה העולם של לייף סייקל ברמת הבקט לבל של אובייקטים הוא לא דבר חדש. יש אותו ל-AWS, יש אותו, בסך הכל יש אותו לכל הוונדורים ולכל הקלאוד פרוביידרס, זה לא משהו מיוחד וחדש. מה שנחמד ויפה באוטו קלאס החדש, זה שאתה זורק את כל האובייקטים שלך למקום אחד. אתה לא צריך לנהל איזשהו לייף סייקל על אובייקט כזה או אחר, אלא אם כן אתה מאוד רוצה. באופן אוטומטי, על בסיס ה-access time לכל אובייקט ואובייקט, יהיה החלה של אוטו קלאס עליו באופן אוטומטי. זאת אומרת, אם הוא מעל ל-30 ימים, הוא יעבור לנירליין וכן הלאה וכן הלאה. מה שנחמד פה זה, אחד, אתה זורק את הכל למקום אחד, אתה לא צריך לנהל לייף סייקל על כל אובייקט או על כל קבוצת אובייקטים, או על בקט, כמו שאתה צריך בקלאוד פרוביידרס אחרים. שתיים, זה שוב, אוטומטי, שקוף, אפס מאמץ להטמיע את זה ברגע שאתה רוצה את זה. והדבר הכי הכי נחמד, זה שאין לך retrieval fee. אחד החסרונות הגדולים בעבר היו כשאתה מעביר אובייקטים לסטורג' שהוא סטורג' קר יותר, ואתה רוצה להוציא את האובייקט חזרה, יש לך retrieval fee שלפעמים הוא היה כל כך גבוה שכבר חשבת פעמיים אם משתלם לך להעביר את האובייקט ל-cold storage, כי ברגע שאתה מעביר ואתה תצטרך להוציא אותו, זה כבר יעלה לך יותר מאשר אם אתה משאיר אותו ב-storage, לא בהכרח בסטנדרט, אבל בטח בנירליין. ופה הם באים והם אומרים, יש לך אפס cost על retrieval fee, מה שמאפשר לך באמת חיסכון ושקיפות, אפס מאמץ בתנועה של ה-life cycle של האובייקטים. אז זה הדבר הראשון. הדבר השני, זה נקודה שהייתה עוד קודם, אבל הורחבה באופן משמעותי לכל הריג'נים, זה הנושא של dual region buckets, שזה מתחבר קצת לנושא של redundancy שהזכרת. אם אתה יכול לעבור לסלייד הבא, עמי. זה למעשה שני בקטים שבאופן אוטומטי עוברים רפליקציה ביניהם, מאחר וזה נעשה ברמת ה-Dual Region Bucket, זאת אומרת ברמת ה-Region, אתה יכול להפעיל פה Turbo Replication, שזה רפליקציה הרבה יותר מהירה. דבר
נכון להיום לא קיים במולטי ריג'ן בקטס. ושוב, מטרה פה היא מאפשר לך דאטה רידנדנסי הרבה יותר קל, פשוט וזול יחסית, בגלל שאתה בתוך אותו ריג'ן. זה... אני רוצה רגע לחזור לאוטוקלאסט, יודעת להגיד לי מתי תאריך הריליז של הדבר הזה? אני לא זוכרת בדיוק, בחודשים האחרונים. בחודשים האחרונים? בחודשים האחרונים. אוקיי, אז קודם כל, welcome to the club. נושא של intelligent tiering, דיברנו עליו בשנה שעברה, זה מה שנקרא ב... intelligent tiering היה גם קודם. לא, לא, לא. intelligent tiering ב-AWS זה מנגנון שבאמת הוכנס בשנה שעברה, ובאמת הוא פועל אחרי 30 ימים של infrequent access, אתה עובר לטיר יותר זול, ואחרי 90 ימים שלא נגעת בו, אתה עובר ממש לסוג של ארכייב, שאת מכירה שזה כמו גלאשיאר, והעלויות שלך אוטומטית עוברות לעלויות של הגלאשיאר ושל הארכייב, ובאמת גם אין עלות לריטריבל. אז כמו שאמרתי, יש חברה שמובילה ויש כאלה שבאים אחרי בזה טוב. הייתי חייב, את יודעת. לך על זה, עמי, מאהבה. כל עוד אתה מאמין בזה, באמת. נו, באמת זה היה במצגת של... מי שהיה פה בשנה שעברה, יודע שזה היה במצגת של שנה שעברה. לא, התכוונתי בזה שיש חברה אחת שמובילה. אתה מאמין בזה? חד משמעית. לך על זה, תהנה. לגבי הדואל ריג'ן בקטס, זכור לי משהו כזה, לא עולה לי כרגע לראש איך זה בדיוק עובד ב-AWS, אם מישהו רוצה שנבדוק לו, נעשה זאת בשמחה. אז הדבר האחרון ששווה רגע להזכיר בדאטה, כי באמת אין טעם להשקיע בזה המון, כי כולם יודעים שבעולמות הדאטה GCP לוקח את כולם, בו, BigQuery וכולי וכולי. אבל הדבר הנחמד שגם כן יצא, פתאום אנחנו מתחילה עם סיסמאות. ברור. זה כמעט כמו הסיסמה של הם הראשונים. לא, זה לא סיסמה, זה מציאות. זה העולם של הדאטה סטרים. למעשה, היכולת שלך לעשות רפליקציה של דאטה מכל מקום לכל מקום, בצורה מאוד מאוד קלה ופשוטה, כשאני אומרת מכל מקום לכל מקום, הכוונה היא גם סורסים שהם לאו דווקא חיים בתוך GCP, אלא סורסים שיכולים להיות חיים on-premise או במקומות שונים, דאטה סורסים כמו אורקל וכולי, כשהרעיון הוא שכשאתה משתמש ביכולות ה-CDC, שזה ה-Change Data Capture Replication, אתה יכול למעשה לבנות מאוד מאוד בקלות HA בין סייטים, בין קלאוד פרוביידר, שכמובן AWS שחוששים על חייהם כל הזמן, רק עוסקים בלסגור את הלקוחות שלהם בפנים, GCP באים בגישה שאומרת, אנחנו מבינים שאתם לא תחיו אך ורק ב-GCP, וזה בסדר גמור, אנחנו לא מחפשים להקשות עליכם בגלל שזאת הבחירה שלכם, אלא להפך, אנחנו מחפשים להקל עליכם. אז גם אם אתם רוצים לעשות מיגרציה, הכלי הזה יכול לבוא מאוד, בצורה מאוד שימושית. גם אם אתם רוצים לבנות HA, הכלי הזה הוא מאוד מאוד שימושי, ולכן שווה להזכיר אותו ולהכיר אותו. עוברים לקוברנטיס, עמי? בואי נעבור לקוברנטיס, מה את אומרת? יאללה. טוב, אז מעבר לכל מה שקיים בקוברנטיס, ב-AWS, שזה ידוע עם ה-EKS ועם הקרפנטר שנכנס בשנה שעברה ועם עוד עשרות פיצ'רים שדיברנו עליהם, השנה בעצם מוסיפים עוד מוניטורינג, הייתי קורא לזה יהודי ל-EKS, נקרא Guard Duty, וזה באמת מוסיף coverage לכל מה שקורה בקלאסטר, ובמיוחד לנושא של
הקטעים האבטחתיים, אבטחת מידע, malicious או suspicious behavior, שבעצם זה פועל יוצא של האיומים שיש לנו על על ה-workloadים שלנו. אנחנו רואים שבעצם ה-guard duty הוא באינטגרציה מלאה עם EKS, והוא מושך את הכל מה-audit logs ונותן לנו בעצם את זה בצורה מסודרת, את, את, את כל ה-visibility של מה שקורה בתחום ה-threats על ה-container workloads. וברגע שאנחנו מוצאים כמובן איזשהו טרט כזה, אז הוא שמל לנו מה ה-pod ID או מה ה-container image ID ומה ה-associated tags וכל מה שקורה, כלומר שיהיה לנו שם כמובן מידע מסודר לאן זה הולך. סוגי ההתראות שהוא יודע לתת בעצם מסודרות לפי קבוצות של credentials ו-defense evasion ו-discovery, execution, impact, persistent policy ו-privilege escalation. לכל אחת מהקבוצות הוא אומר לנו מי ה-malicious IP caller ומי ה-successful anonymous access ומי ה-tor IP caller. ויש לנו פה גם קבוצות שכמו שאנחנו רואים שהם ממש בפוליסי קוברנטיס, הוא ייתן לנו אם היה פה ניסיון לאדמין אקסס לסרוויס אקאונט או אנונימוס אקסס שניסו לתת אותו, אקספוז דשבורד, קטע מאוד מאוד נוח בעצם לראות את כל ההתראות שהן רלוונטיות לקוברנטיס בלבד במקום אחד, לראות את מפת האיומים שלנו במרכאות על ה-EKS או על ה-Kubernetes platform שלנו. זה מגניב. מה את אומרת על זה? אני אומרת שזה מגניב, נחמד. אבל אני רוצה להראות משהו יותר מגניב, כן. אבל אחד, בואו נעשה רגע 10 שניות של היסטוריה, בואו לא נשכח מי בעצם שחרר את קוברנטיס, פיתח את קוברנטיס, שחרר אותו לאופן סורס עוד ב-2014, שמי שלא יודע זה גוגל, וב-2015 הם תרמו את הפרויקט ל-CNCF. תרמו. לא היה להם כוח אדם לבצע אותו, אמרו שהקהילה תעשה אותו במקומנו. אבל זה יותר טוב מ-AWS, שרק שומרים על ה-IP שלהם, ושחס וחלילה לא ייקחו משהו לאופן סורס. מה פתאום, EKS, אגב, ההתקנה של EKS Anywhere, ההתקנה גם היום שהיא open source ואת יכולה להתקין אותה גם on-prem. הגיע הזמן. ובעצם מאז כבר הכל היסטוריה, ולפעות... מתי התקנת פעם אחרונה קוברנטיס on-prem, זאת אומרת, הגיע הזמן. מתי התקנת פעם אחרונה קוברנטיס on-prem, זה הרי משימה. אני התקנתי קוברנטיס on-prem. היו עושים צוותים. צוותים מיוחדים בשביל לנסות להתקין את זה, ואופן שיפט עשתה מזה מיליונים מהדבר הזה. אז אני אגיד שאני אחד ההתקנות הראשונות של קוברנטיס און פרם בישראל. עשינו את זה על פליט של 1,500 שרתים פיזיים. עשינו את זה עם 2 אנשים, לכן השקענו בזה אנרגיה, זמן. המון, המון. אבל זה פשוט עבד. אז ככה ש... לא לגמרי, אני מסכים, אני רק אומר שבעצם יצאו המון חברות. המון חברות, המון חברות. שעשו קוברנטיס, התקנות של קוברנטיס, כי קלטו שבעצם פה הדבר הראשון זה בעצם מאוד קשה להתקין אותו. אני מזכיר את רנצ'ר ואת... כולם קפצו על העגלה של הקוברנטיס. כולם קפצו על העגלה של הקוברנטיס, בצדק. אבל את הקרדיט של מי הראשונים שפיתחו את זה ונתנו את זה אפשר לתת. וכחלק מהגישה, דרך אגב, שלה, בוא לא נסגור ולא נכריח את הלקוחות שלנו לעבוד רק בגוגל, הם הוציאו את אנטוס. הוא יצא לפני כבר לא כל כך מעט זמן, אבל הלך והשתפר, ועכשיו הוא הפך להיות לאחרונה ממש בשימוש נרחב.
כשלמעשה אנטוס בא ומאפשר לך לעשות התקנות של קלאסטרים של קוברנטיס בפרוביידרים שונים, גם ב-AWS, גם באז'ור, גם און-פרם אצלך, ולנהל את הכל ממקום אחד. ככה שאת כל הנושא של security policy, application management, הכל מנוהל לך במקום אחד מרכזי, מאפשר לך שליטה מאוד מאוד פשוטה, מאפשר לך, מוריד לך את הריסק, כי אם אתה צריך עכשיו לעשות security policy בכל location שאתה עושה, אז שיהיה לך בהצלחה לנהל את זה בהמשך. ושוב, לא סוגר אותך לעבוד רק בגוגל. אתה רוצה לעשות multi-cloud provider architecture, דבר שלאט לאט תופס יותר ויותר תאוצה, שים את זה ותוכל לנהל את הכל ממקום אחד. כמובן, אתה יכול לעבור לסלייד הבא, שמראה קצת יותר לעומק, לא? בדיוק. קצת יותר לעומק, למעשה, את זה שאתה יכול לעשות את כל הזה של governments, security, אוטומציה, ממקום אחד. ה-developer experience שלך הוא אחיד, לא משנה אם אתה עכשיו, אני עכשיו עבדתי בטרנסמיט, היה לנו התקנה ב-AWS, ב-GCP וב-Azure. אם אתה צריך לעשות את זה בלי אנטוס, אתה צריך אנשים שיבינו טוב מאוד איך נראה Azure, איך נראה AWS, זה מאוד מאוד מורכב, זה מאוד מאוד painful לארגון, ופה אתה מקבל את הכל out of the box, וכמובן בסלייד הבא אפשר יהיה לראות, יש לך גם כמובן דשבורד אחד, שנותן לך את כל הנושא של health, resource utilization של כל האתרים, במקום אחד, מחבר אותך ל-cloud ops במקום אחד, ככה שאתה יכול לעשות גם אנליזה וגם אלרטים, דרך אגב, חלק מהאלרטים של הסקיוריטי שהזכרת שהדיוטי גר נותן, גם קיימים פה, ונותן לך ככה הסתכלות מלאה, רחבה, דבר שאף פרוביידר היום לא נותן לך. היום הפרוביידרים, רובם ככולם, חושבים איך להשאיר אותך אצלהם. לא חושבים איך לפשט לך את החיים בהכרח. ופה הם באים והם אומרים, מבינים שלא תהיה רק אצלנו, אוף על זה, אנחנו באים להקל עליך, וזה מאוד מאוד משמעותי. ועכשיו אתה יכול להגיד, נכון, אין דבר מגניב כזה ב-AWS. אני יכול לשאלת הבהרה לפני שאני אומר את זה? בכיף. זה מתחבר לקוברנטיסים המנוהלים או לא? זה, אתה מתקין קוברנטיס מנוהל, כן. לא, רגע. אם אני רוצה עכשיו לעבוד, אני עובד על EKS, אנטוס יעבוד מול EKS, או שהוא צריך שיהיה לו את ה-work notes שלו, ו-EKS לא רלוונטי. אתה מתקין שם את ה-GKE, שזה ה-EKS של... וכן. הוא ישלוט על דברים ב-EKS וב-AKS באזור? כן, כן, הוא שולט לך, אתה לא עכשיו צריך עכשיו להתחיל לעשות את הכל קלאסטרים שלך. ואם אנחנו כבר רגע מדברים על קלאסטרים מנוהלים, אז דבר ראשון, זה מופיע בסלייד הבא. דבר ראשון, אם אתה, באחר עמי, אתה אוהב תחרויות, אז תעבור לסלייד הבא רק. סתם אנקדוטה, כי היא לא באמת מאוד מעניינת, אבל GKE הגיע למספר C של נודים בקלאסטר בודד, שזה 15,000 נודים. אם אני זוכרת נכון, ב-AWS זה 13,000. לא שאני חושבת שמישהו פה צריך קלאסטר בודד של 15,000 נודים, אבל זה סתם אנקדוטה. אבל כן, יש את ה-GKE אוטופיילוט. כשאמרנו שאנחנו, שגוגל מחפשים לתת את הגמישות, גם אם אתה, אם אתה רוצה לדעת ולנהל את הבפנוכו של הקלאסטר, לך על זה. אבל אם אתה רוצה לקבל משהו שהוא מקונפג בצורה אוטומטית, סקיילס בצורה אוטומטית, ואתה לא צריך לחשוב ולשבור את הראש מה ה-best practices, אלא לקבל את הכל מנוהל בצורה הרבה יותר קלה, אתה יכול להכניס את האוטופיילוט, והאוטופיילוט למעשה יעשה לך את כל הדברים האלה בצורה עצמאית, לפי צ'ארטים שאתה תגדיר ולפי ההגדרות שאתה נותן,
כשמה שגם נחמד, שמאחר והם שולטים בעצם על על הקפסיטי באופן אוטומטי, ומכניסים את המרג'נים בעצמם, אתה משלם רק על נודים שאתה באמת משתמש בשביל ה-workload שלך, ו-system pods ו-operating system costs eliminated לחלוטין, כשאנחנו יודעים שבארגונים רבים שמשתמשים בקלאסטרים של קוברנטיס, אם זה EKS או AKS או GKE, הרבה פעמים אנשים שוכחים של כל הנושא של ה-system pods ולעלויות הנלוות שיש בקלאסטר הזה, שהן יכולות להפוך לפעמים להיות משמעותיות. אז קודם כל, אם באמת האנטוס מתחבר ל-EKS ו-AKS, באמת מדובר בבשורה שהיא חוצת עננים, מדהים. ולגבי האוטופיילוט, אכן, פיצ'ר נורא חזק של GKE, גם עליו דיברנו בשנה שעברה במסגרת ההכרזה של AWS על הקרפנטר, שנותן גם היום באמת לעשות אוטו-סקיילינג אוטומטית לשרתים שלך על ידי מנגנון מנואל של קרפנטר, אבל אני חייב לומר שהוא עדיין לא משתווה ליכולות של אוטו-פיילוט. אני מרגישה רגע היסטורי, ימי. רגע אחד היסטורי, כדאי שיהיה כאן כל 55 דקות יהיה רגע היסטורי. דרך אגב, עוד אנקדוטה קטנה, אני לא יודעת אם מישהו היה בגוגל קלאוד אתמול, אבל היה שם הרצאה אחת נחמדה שדיברה על כל הנושא של Managed Prometheus בעולמות ה-GKE, שזה גם משהו שהכניסו אותו כדיפולט למי שבוחר, ומאפשר לכם לעשות observability באמצעות Prometheus מנואל על בסיס דאטאבייס של Monarch, עם ריטנשן של מטריקות באופן דיפולטי לשנתיים, שזה בעולמות של פרומיטיוס מאוד מאוד מכובד, מוריד את הצורך להשתמש בטאנוס, ומאפשר חוויית עבודה של פרומיטיוס, שהיא חוויה די סטנדרטית היום בשוק, פרומיטיוס עם גרפנה וכולי, אז הם הכניסו את זה גם כן בתוך ה-GKE, סתם עוד אנקדוטה נחמדה, למי שמשתמש בזה. טוב, חשוב להגיד שבאמת Managed Prometheus באמזון כבר קיים המון זמן, זה נקרא AMP, AWS Managed Prometheus, ויש את הגרפנה, המנגנון הזה אלו זה AMG. אני זוכר שזה עלה גם בשנה שעברה, ואני שמח שבשעה טובה זה הגיע. תורה אחרי היסטוריה תמיד יש מהלך שקורה אחריו. כן, אני לא בטוחה רק שב-AWS הם נותנים שנתיים של Data Retention, אבל אם את מתעקשת, נכון, לבדוק את זה. יאללה. אני בטוח שאני אשכנע אותם על שנתיים וחודש. יאללה. כולנו נרוויח. כן. עוד דבר מעניין בתחום ה-Security, שבו גם כן דיברת על קיבוץ, למשל בתחום הקוברנטי של לראות את כל הקלאסטרים שלך, בעצם AWS זיהתה גם כן שיש בתחום הסקיוריטי הרבה מערכות שמעלות התראות, אגב, כולל גארד דיוטי, וכולל מערכות חיצוניות, שתכף אנחנו נדבר עליהן, וחשבה שאפשר לממש כאן או לנצל את יכולות הביג דאטה, בשביל לייצר מנגנון שייתן לנו בעצם דאטה לייק שהוא dedicated לתחום הסקיוריטי, וייתן לנו סנטרליזציה של כל ההתראות של הסקיוריטי שלנו, ואנחנו יודעים בוודאי שבתחום הסקיוריטי, אם אנחנו מסוגלים לעשות איזשהו קווירינג והצלבות של נתונים, הרבה פעמים נמצא שם איזשהו הקשרים חשובים שאפשר לפספס אם אנחנו הולכים מערכת מערכת. כמי שעבד בארגון גדול, אחת חברות הביטוח הגדולות בארץ, היום במקרה במקום הראשון, שימי לב תמיד אני מגיע לקטעים האלה, זוכר שבחברה הזאת היו לנו 30 מערכות ייעודיות של אבטחת מידע.
ובזמנים ההם בוודאי שאף אחד לא הסתכל על הצלבות, ואם היה מסתכל זה היה עם, במרכאות עם מחיר גבוה של לנסות להבין מה קורה ואיך זה קרה, והוא היה ידני. והיום כל הדבר הזה נעשה באמצעות, בעצם באמצעות ההכרזה הזאת של security leg. ובואו נראה רגע, בעצם AWS service list שמתחברים לסקיוריטי לייק, אז אנחנו רואים פה את הקלאוד טרי ואת למדה ואת ראוט 53 והפיירול מנג'ר והאיאם אקסס והגארד דיוטי שדיברנו עליו קודם ומייסי ואלס דשבורד, ובסרט פארטי נורא מעניין כבר חברות שבעצם עומדות בתקן OCSF שזה Open Cyber Security Schema Framework, יכולים להתחבר ולשלוח התראות ונתונים לתוך הסקיוריטי לייק, וכל החברות האלה שליסטד כאן בליסט כבר הם חלק מהדבר הזה. אנחנו רואים שזה רשימה מכובדת של החברות הכי בולטות בשוק בתחום הסקיוריטי. אני יכול גם להוסיף ולומר שגם ידע אישי, חברות נוספות כבר עובדים בימים אלה על לחבר גם את המנגנונים שלהם פנימה לתוך הסקיוריטי לייק. פיצ'ר או סרוויס מאוד מאוד חשוב בעיניי ש-AWS עושים. אז בהחלט ניתן את הנקודה הזאת, כמו שאתה אומר, ל-AWS שהבינו שיש מקום ל-Security Lake, כשבעצם זה בעצם Big Data Lake כזה או אחר, עם פוקוס על Security. אז שנייה לפני שאנחנו מדברים טיפה על העניין הזה בעולמות של גוגל, חשוב רק להזכיר שהגישת סקיוריטי של GCP היא שהכל encrypted by default. ממחקר שנעשה מצאו שרק 59% מהארגונים, סליחה, 59% מהארגונים לא עושים encryption בדיפולט כשהם לא עובדים בסביבת GCP. באופן לא מודע, לא כהחלטה עקרונית, ולעומת זאת 100% מהארגונים שעובדים בגוגל קלאוד מקבלים את האנקריפשן של הדאטה, כשהם יכולים לעשות את זה גם באמצעות managed keys וגם באמצעות bring your own key, וזה משהו שחשוב להכיר וטוב לדעת. אבל בוא נחזור רגע אחד לסקיוריטי לייק, נעשה עוד סלייד אחד קדימה. אבל פה לגבי הסקיוריטי קי, אז אני אומר, זה גם יש ב-AWS, אני לא יודעת אם הוא דיפולט ב-AWS. AMS וגם את ה-H... לא, אבל האנקריפשן הוא ב-דיפולט? אני לא זוכרת. או שאתה צריך לבקש, לפי דעתי זה הפוך. לא, לא, את צריכה להפעיל את המנגנון, אבל גם יש את ה-KMS וגם את ה-HSM, שבעצם זה מאפשר לך להשתמש במה שנקרא external key store. אני חושבת שזה מה שנחמד פה, שאתה מקבל את זה כדיפולט, ואם אתה לא רוצה את זה אז תגיד, אבל זה עניין של גישה. זה עניין של גישה, נכון, זה קצת מזכיר לי את סיפור החתימה על כרטיסי אדי, של תרומת האיברים, שפעם היית מקבל, אתה צריך לסמן אם אתה לא רוצה או לסמן אם אתה כן רוצה, והאדופשן רייט שמתחבא מאחורי זה. לגמרי. או, או, או להבדיל הגישה של אפל, שאומר, אתה לא יכול לעשות כלום בלי שאנחנו מסכימים. זה כבר אנטיתזה למה שאנחנו מדברים פה. כן, עניין הגישות, אני מסכים. אבל אם רגע אנחנו חוזרים לסקיוריטי לייק, אז באמת אין היום ב-GCP משהו שהוא אקוויוולנטי באופן מוחלט לסקיוריטי לייק. אפשר לחזור למשפט הזה בבקשה, זה עושה לי את זה. לא שמעת אותו עד הסוף, אבל לא, אין, באמת אין, וזה יפה שהם הבינו את הצורך והעלו אותו מוקדם, אבל בסופו של דבר, הסקיוריטי לייק נכון להיום הוא באמת מערכת ביג דאטה, ו-GCP יש להם את הביג לייק, שתומך גם בסטרקצ'ר דאטה, גם באנסטרקצ'ר דאטה,
ומאפשרת חיפושים שהם גם SQL based, בדומה לסקיוריטי לייק, מוריד את העניין של הסיילוז וריסק של דופליקציה של מידע וכולי, אבל הוא עדיין לא ברמת הסקיוריטי לייק. אז לא, אני חושב שזה היה מענה הכללי יותר, ויש את הרציף או הדאטה לייק של AWS. הוא עדיין לא פיצ'ר אוריינטד ספציפי לסקיוריטי. בדיוק, כן. טוב, פה אני רוצה גם כן להעלות עוד איזשהו, בעצם אנחנו מדברים שנים בעולמות הדאב-אופס על Blue-to-Green Deployments, בעצם שמאפשרות לנו לעבוד מה שנקרא side-by-side עם שני עותקים במקביל של האפליקציה שלנו, ולנסות לעבור בסגנון קאנרי או בסגנון של אחוזים בודדים, להעביר אחוזים בודדים של התעבורה לאפליקציה. תמיד זה היה בתחום האפליקציות והרבה יותר מורכב בתחום הדאטאבייסים. אם אתה עושה שינוי כבר בדאטאבייס והתחלת לעבוד עליו, לעשות רולבק אחורה אחרי זה, אומר בהכרח שחלק מהשינויים שלך ילכו לאיבוד. הטבלאות עברו הסבה, השתנו, הוספת להם שדות וכו' וכו'. אני זוכר תמיד שהיינו עושים את הדברים האלה באורקל, וידעת, אם התחלת לעבוד כבר על הדאטאבייס, תנסה לסדר אותו בכל מחיר, רולבק זה כמעט דבר בלתי אפשרי. וכאן שוב, AWS עולה לצורך הזה שיהיה אפשר לממש מנגנון כזה גם כן בעולמות הדאטאבייס, והביאה לדאטאבייס המנועל שלה, שזה RDS, אפשרויות ל-Blue-to-Green Deployments, שיאפשרו לנו לייצר בעצם רפליקציה של הפרודקשן שלנו, קוראים לזה Production Ready Staging Environment. אנחנו יכולים אחרי זה על ה-Staging Environment הזה, שזה בעצם ההעתק, לעשות שינויים, לעשות טסטים, מבלי לפגוע כמובן בעותק שלנו האמיתי בפרודקשן. לעשות עליהם פאצ'ים, לעשות מה שאנחנו רוצים, אחרי זה לעשות עליהם בדיקות, ואז לעשות את הסוויץ' אובר בעצם לגרסה הזאת, בהנחה שהיא עברה את כל הבדיקות שלנו והכל תקין, וזה כמובן מונע דאטה לוס. מדברים פה על, באמת על סוויץ' אובר שלוקח דקות, גם קדימה וגם אחורה. איך זה עובד? אז בעצם יש לנו את הפרודקשן אינביירמנט, כמו שאנחנו רואים כאן, השרת שלנו שמקבל את כל הבקשות read and write, יש לנו כאן עוד רפליקה שהיא רק לצרכי write, למעשה לתת לנו כאן רק ה-availability, ועוד רפליקה שהיא stand-by ולא זמינה ללקוח. וזה סביבת הפרודקשן שלנו לצורך העניין, והמנגנון ברגע שאני אפעיל את ה-Blue to Green יבצע לי העתקה של כל מה שקיים בעותק שלנו בפרודקשן אל סביבת הסטייג'ינג. אנחנו גם רואים שבעצם הוא נותן כאן שמות שהם זהים לשמות המקוריים, אבל באמת עם עוד איזושהי תוספת, זה יקרה גרין, והוא נותן כאן איזה יוניק איי-די, והוא בעצם עשה לנו רפליקציה מוחלטת של מה שהיה לנו בפרודקשן אל סביבת הסטייג'ינג. ולאחר מכן, בעצם ברגע שאמרתי לו תעשה פרומושן, הוא העביר את כל מה שקיים בסטייג'ינג להיות העותק הניולי פרומוטד פרודקשן אנביירמנט, וכאן יש לי בעצם את הסביבה הזאת שהיא הסביבה הקודמת. אוקיי, מנגנון בעיניי, וכמי שהתעסק עם רק של אורקל ועם כל המערכות האחרות, גם בסיקוול וגם בכל צורה אחרת, אחלה פתרון, בטח ובטח למישהו שרוצה לממש את זה לבד, בהשוואה לטירוף. נתנו כאן בעיניי פתרון מדהים, אפשר אפילו לומר פיצ'ר מתבקש, כן? ועדיין פתרון מדהים בעיניי. מה את אומרת? אני אומרת שזה נחמד,
אני אומרת שהרבה ארגונים כבר הטמיעו בעצמם בלוגרין. אתה יודע, זה לא כזה... אני לא מסכים אגב בהצהרה הזאת, אני כבאמת אחד שבא מעולמות הדאב-אופס והקלאוד, אפילו בלוג טו גרין בעולמות האפליקציה, שעל פניו זה יותר פשוט, זה מנגנונים שמכירים אותם שנים ברמה מתודולוגית, ולממש אותם מעט מאוד ארגונים מממשים. מעט מאוד, קשה לממש את זה. זה מתודולוגית זה פשוט, מעשית זה לא פשוט. יכול להיות שפשוט החוויות שלנו היו שונות בארגונים שונים. יכול להיות. ארגונים, אני חושבת שהארגונים היותר, נגדיר את זה צעירים אולי, מבחינת כמות השנים שהם קיימים בשוק, או מודרניים, הכניסו בלו גרין כבר, בתור משהו מאוד מאוד התחלתי, כדי לעשות פול CI/CD ולעשות דרופים מאוד מאוד דחופים. קשה מאוד להגיע למקומות האלה בלי קנארי דיפלוימנט כזה או אחר, ובלו גרין הוא אחד הפופולריים. אני שוב אומרת, מאוד מאוד יפה ש-AWS הרימו את הכפפה, מפשטים את העולם, מפשטים את התהליך, וחוסכים לאנשים שעוד לא עשו את זה, לעשות את זה בצורה הרבה יותר פשוטה, שפו. אני מזכיר גם שזה סרוויס, זאת אומרת, זה לא מימוש של בן אדם או של ארגון, איזשהו זה שלו ותחזוקה של זה, ולראות אולי חסר לי שם משהו. מזכיר אגב בתחום הקוברנטיס, אתה צריך להשתמש בסרד פרטיס בשביל לעשות דברים כאלה, ואנחנו יודעים שדיברו גבוהה גבוהה על ESTIO, אבל בסוף לא ראינו הרבה ארגונים משתמשים ב-ESTIO, ושהתחזוקה שלו היא מאוד מאוד מורכבת. אני אומר, יש כאן בעייתיות. לא נעים לי להגיד שגם הכנסתי בלו גרין דיפלוימנט וגם השתמשתי ב-ESTIO, אז כאילו... אני מסכים, אני גם עשיתי את זה, אני רק אומר שאני יודע שזה מאוד מאוד מורכב, זה לא... אני מסכימה איתך שזה לארגונים מטיבי לכת, זה לא משהו שאתה מתחיל... ומטיבי כוח אדם גם. זה לא משהו שאתה מתחיל איתו, בגלל זה אני אומרת שיפה מאוד ש-AWS נותנים את הכלי הזה, אבל זה לא חדשני, זה מה שאני מתכוונת לו. זה מתבקש, כמו שאמרת, מתבקש. זה פיצ'ר נורא שיקל על הרבה ארגונים מאוד מאוד את העבודה, במקום לייצר אותו מאפס. נכון. אין פה killer applications, כן, בסוף. גם כמו שאמרנו, security lake, זה סך הכל יישום של data lake, כן? דברים האלה, מקלים את העבודה. יאללה. טוב, אז AWS Supply Chain, בעצם תחום שרשרת ההספקה, תחום שמן הסתם אמזון, כנראה החברה הגדולה בעולם שיכולה להעיד על איך הדבר הזה עובד. אני מזכיר בעצם את זה שטים קוק נכנס אחרי סטיב ג'ובס לאפל, הוא הגדיל את המחירות של אפל בסדרי גודל, אני זוכר שם, אם כבר בשנתיים הראשונות אולי הוכפיל את המחירות של האייפון פי 4. ונשאלת השאלה שבאמת סטיב ג'ובס היה קריזמטי, עושה את כל המצגות האלה, והוא היה רוח החיה בעצם מאחורי אפל הלכה למעשה, גם בעיצוב המוצר וכו', וטים קוק הוא ההפך הגמור ממנו, הוא איש שבא משרשרת ההספקה. בעצם תחום, אפשר להגיד, רכש, פיננסים, ונשאלת שאלה מה הוא עשה. הוא ידע באמת לנהל את שרשרת ההספקה בצורה נהדרת, הוא ידע כשמוציאים מכשירים חדשים לדחוף לשוק ולדחוף קדימה עד לחנויות את המלאים הנכונים, מה שאפשר לחנויות למכור בסדרי גודל יותר, ו-AWS בעצם מביאה לכם את המנגנונים האלה, של שרשרת ההספקה שלה, לדעת בכל רגע נתון מה נמצא לנו באיזה חנות, מה נמצא במחסנים האזוריים, האם יש לנו בעיות או הגענו לטרשולד של מוצרים מסוימים, כמה זמן לוקח להזמין את המוצר הזה בדרך כלל, זאת אומרת שההתראה תהיה מתאימה לזמן הספקה וכו' וכו'. המנגנון פה אנחנו לא שוכחים לומר, הוא ML powered, כמובן, כלומר, מנגנון לומד, כמו שאמרנו, מזמני ההספקה, מזמני ההגעה, מזמני המחירה,
הכמויות שנמכרות, מנגנון מדהים, שוב, דבר שמתבקש להשתמש בו, ולא להמציא את עצמך מחדש עבור הדבר הזה, כמו שאנחנו רואים גם מלווה במפות GIS שמאפשרות לך לראות איך זה נראה באמת, התראות, אדומות, ירוקות וכולי, למה עובד ומה לא עובד. או איפה אנחנו נמצאים בעת מלאים ואיפה לא, יותר נכון. דרך אגב, אתה יודע אם משתמשים בכלים האלה של עצמה? סתם תהיה. לא. טוב, ב-GCP מציעים משהו דומה מאוד. אני לא חושבת שיש פה איזה game changer גדול לאחד מהספקים. באופן מאוד מפתיע, זה נקרא Supply Chain Twin and Pulse. גם זה פה כמובן מתחבר למערכות ה-ERP ומשתמש ב-ML, הבאזוורד הידוע, כדי ללמוד, לאפשר לעשות, גם לתת את ה-visibility end-to-end, אנחנו רואים שאפילו המפות נראות דומה בשני הפרוביידרים, נותן alert-driven management ובנייה של workflowים שהם based on alerts, קולבוריישן קל בין צוותים, דומה מאוד, לא game changer לאף אחד מהפרוביידרים לטעמי. לא, זה שוב לא הליבה של, בוודאי לא של המצגת שלנו, אלא רק להראות שבעצם הספקים הולכים ומוסיפים עוד ועוד אפליקציות, פיצ'רים, סרוויסים, באמת לתת יכולות כוללות, לארגונים קצה לקצה בשביל לתפעל אותם, ותכף אנחנו ניפגש גם בפיצ'ר המפתח. הם באים ואומרים, אנחנו לא רק ספק של תשתיות, אנחנו לא רק ספק של software enablement, אלא אנחנו רוצים לבוא ולספק לך כארגון, כלקוח, עולם שלם שאתה יכול להשתמש בי, וזה חלק מזה. בדיוק. אז בהמשך למה שאמרתי קודם, אמזון קונקט, שוב אמזון נותנת בעצם או מודיעה על זה שהיא נותנת שירותי קונטקט סנטר כוללים, כולל לנהל את פרופילי הלקוח, כולל לעשות מנגנוני צ'אטים, כולל לנהל משימות, כולל voice ID לאיתותי נטישה או איתותים אחרים וכמובן fraud risk detection ללקוחות, לנהל את כל הקייסים שלנו, מודלי forecasting בעצם להשמת טכנאים ודברים כאלה, מי שמכיר את זה מעולמות ה-contact center, capacity planning, scheduling, שוב פה הנושא של ניהול טכנאים בעיקר, outbound campaigns, ניהול קמפיינים, IVR, וכמו שאמרתי, הבנת הסנטימנט של הלקוח והקומפליינס בשיחות שלך, מעטפת כוללת לניהול קונטקט סנטר. את הדבר הזה הם גם נותנים בפרי טיר, יש לכם, כמו שאנחנו רואים כאן, 90 דקות ראשונות חינם, מספרי חיוג, כשאנחנו מדברים כמובן בארצות הברית, ה-800 number שהם חינמים, inbound calls חינם, 30 דקות, 30 דקות outbound, 500 messages בחודש בצ'אט, 100 טסקים, 1,000 פרופילים, 90 דקות של audio calls בעצם הבנת הסנטימנט שם, ועוד ועוד, לא חושב שצריך לדבר על הכל, אבל בעצם כאן הם אומרים לכם, אתם רוצים להתנסות, רוצים לגדול לאט לאט, אנחנו ואתם ביחד, בבקשה, אפשר לדבר על זה, אפשר לעשות את זה, אחלה הצעה בעיניי, ושוב, הרחבה של השירותים לעוד ועוד מקומות. שב-GCP יש דבר שוב, דומה מאוד, נקרא Contact Center AI, שוב, אם אפשר להכניס ML ו-AI, אז למה לא? נותן למעשה
את כל הרמות שעמי הזכיר, החל מ-Virtual Agents, שאפשר לבנות, שזה Human-like AI, Powered Contact Center, ממשיך בעזרה לאג'נטים הקיימים, אם זה עזרה בהבנה של השיחה, הבנה של האינטנט של המתקשר, ולתת לאג'נט עזרה בזמן אמת כשהוא מדבר עם הלקוח, ובסוף גם את כל הנושא של אינסייטס, באמצעות NLP, ויודעים לזהות סנטימנט, קול דרייבר, קסטומר ריאקשנס וכולי. אנחנו כבר היום רואים ארגונים לא קיקיוניים ולא קטנים שמשתמשים בקונטקט סנטר AI, אם זה ורייזן, גו דאדי שכולנו מכירים, איזי ג'ט, ואני חושבת שיש פה איזה דובדבן קטן שחלק מהפיצ'רים האלה כבר, חוץ מה, כאילו סביב העולמות של הסטור וסרצ' גם מאופשרים בשפה העברית, שפחות פופולרית בעולם באופן כללי. מסכים, אבל עדיין בשביל לקוחות ישראלים זה ודאי בשורה טובה. נכון. אנחנו נדלג רגע לדאטה שיירינג קלין רומס, ואני אגיד אחרי זה מה הפתרון של AWS, כי אני רואה שיש לנו פה תקלה בצד של AWS. אז שוב, כמו שאמרת, ההסתכלות של לתת תמונה גדולה, מלאה, והיכולת לחלוק מידע עם בין פרוביידרים בצורה מאובטחת ובצורה שגם מאפשרת התמודדות עם רגולציה שמשתנה כל הזמן, וגם רוצה לשמור על הביזנס דאטה שלך. אז למעשה גוגל תוקפים את זה בשלוש רמות. רמה הראשונה היא עולם של סקיור דאטה שיירינג, באים ואומרים, אנחנו מבינים שיש לך דאטה שהוא רגיש, אנחנו נותנים לך את האפשרות לחלוק אותו עם third party באמצעות אנונימזציה של הדאטה, ולייצר סאבסט של הדאטה, שאותו אתה יכול לחלוק עם הפרטנר שאתה רוצה לחלוק את זה איתו. הרמה השנייה כבר באה ומדברת על זה שבו יש לנו עכשיו אנליטיקס האב, קצת מתקשר לגישה שדזכרנו בעולמות ה-ML שרוצים לבנות סטודיו, פה רוצים hub, שזה כבר לוקח סרוויסים ברמות שונות, החל מביקוורי דרך ML capabilities, ומאפשר לך כסרוויס hub לעשות את השאר של הדאטה. והרמה השלישית המתקדמת ביותר, שזה כבר מדבר על קומפלקס וקומביינד CDP, Customer Data Platforms, שפה גוגל ממש בפברואר האחרון, לפני חודש וקצת, יצאו על הכרזה לשיתוף פעולה עם Lytx, שזו חברה שהיא מהמובילות בתחום של ה-CDP, ולמעשה עושה leverage של היכולות הגוגליות של ה-Analysis Hub, BigQuery, ML capabilities וכולי, עם ה-CDP של Lytx, ונותנת מענה באמת מאוד מאוד רחב לדבר הזה. אז לאמזון בעצם יש גם כן announcement על פתרון שנקרא Clean Rooms, שנעשה לפני 3-4 חודשים, ובאמת כל הרעיון כאן הוא לאפשר לשני ספקים שונים לחלוק את אותו מידע או חלקים מהמידע. איך זה נעשה עד היום? בעצם היינו צריכים איכשהו לעשות אקספורט של שאילתה או של המידע שלנו באופן חלקי או באופן רלוונטי רק לספק הזה, איכשהו, לא יודע, לקובץ חיצוני, לוואטאבר, או להקים בכלל דאטאביס חיצוני שרק בסביבה הזאת אנחנו נעבוד בצורה משותפת עם הספק. הרעיון של Clean Rooms אומר, בוא נייצר באמצעות גישה, סרוויס של Clean Rooms, אל הדאטאביס המרכזי שלנו, גישה של הספק השני, אבל גישה מאוד מאוד מאובטחת מצד אחד, ונורא ממוקדת. הוא לא יוכל לגשת לשום מקום אחר בדאטאביס שלנו, הוא לא יוכל לעשות שום דבר במקומות אחרים, אלא רק במקום הזה, עבור אפילו הייתי אומר,
אוכלוסייה רלוונטית בשבילו, את זה נשתף איתו ונעבוד על זה איתו ביחד, כשאין פגיעה בדאטאביס המרכזי שלנו. משהו הייתי אומר שדומה טיפה למי שמכיר למנגנונים של view מתוך דאטאבייס, אבל בצורה נורא נורא מובטח. מה הרעיון כאן? בעצם נתקלים גם בתעשיית האד-טק, הפרסומות, הפרסום, וגם בתעשיות אחרות, אם ניקח נגיד סופר פארם שעובדת, אני לא יודע, על איזה לקוחות שעוסקים בספורט או שמוכרת תוספים של ספורט, והיא רוצה לעשות שיתוף פעולה עם חנות שבאמת, אני לא יודע, מגה ספורט או מישהו כזה, ואומרים לה, תשמעי, על כל הלקוחות האלה בואו נציע להם, שאם קניתם בסופר פארם ב-50 שקל מוצרי ספורט, אני אתן להם הנחה ואני אעשה איזשהו revenue sharing עם סופר פארם ויהיה לנו משהו מגניב. אז הם צריכים שתהיה להם את האוכלוסייה הזאת, ובאמצעות המנגנון של clean rooms בעצם אנחנו יכולים לחלוק אותה עם מגה ספורט. נשאלת כאן השאלה בעצם, טוב, מה זה כל כך מגניב? אז התשובה היא שבאמת אם אנחנו מדברים על ספק אחד אז זה נשמע לא כזה מגניב, אבל אם אנחנו רוצים לעשות את זה באמת חברה אחת עם כמה חברות, עם יותר מכמה, עשרות חברות, ולהקים כל פעם את המנגנון הזה מחדש באמצעות אקספורטים וכל מיני סביבות מובטחות, זה בלגן, וזה נשמע לי שהפתרון גם של GCP וגם של AWS נורא דומים ביניהם, כולל כל כלי התחקור שישבו מעל, מאפשרים להם לעשות את זה בצורה עכשיו הרבה יותר נוחה והרבה יותר פשוטה. ב-AWS יש גם את האפשרות לייצר את הקמפיין בסוף התהליך הזה? זה חלק מהמנגנון לקמפיין, האם יש אפשרות לייצר את הקמפיין עצמו, אני לא מתיימר, אבל אנחנו לא מפתיעת כדי כך אחד הדברים היפים בחיבור עם Lytx, זה שאתה יכול באמת לעשות את ה-end-to-end, כאילו נתת דוגמה מאוד יפה, אז אתה יכול ממש ב-Lytx לייצר את הקמפיין, נגיד להתחבר מייל צ'אם, צ'ינגים פה, מי שזה לא יהיה שאתה רוצה לעשות את הקמפיין, ולייצר כבר את הקמפיין גם, ממש end-to-end solution, שזה מאוד מאוד נחמד, שאתה יכול לעבוד על הכל. אם מישהו צריך את ה... או אם את צריכה את התשובה הספציפית על זה, אני מוכן לבדוק אותה, לא בטוח שאת צריכה אותה, אבל העיקרון ברור, אני חושב, בהקשר הזה. לא, חיפשתי את הנקודה, זה הכל. קחי אותה. אין לך אותה. אז אני חושב שאנחנו די בשקף האחרון שלנו. אז אחד, אני רוצה להגיד לך, אורית, תודה רבה רבה. זה היה כיף גדול לעשות את ההרצאה הזאת. אני נהנה מזה כל פעם מחדש. מקווה שגם את. תודה, עמי, מאוד נהניתי, ושמחתי שהזמנת אותי. כיף גדול, כנראה שזה לא תהיה הפעם האחרונה. ואם למישהו יש שאלות שרוצים לעשות פולו-אפ, מוזמנים, אפשר דרך הלינקדאין, אפשר... דרך הלינקה, אפשר, כן, בכל דרך אפשרית, תפנו אלינו ואנחנו נשמח לעזור. אם למישהו יש שאלות כרגע, אפשר לשאול אותם גם בצ'אט, או לפתוח מיקרופון ולשאול. נמתין איזה כמה שניות, נראה אם יש כאלה, בינתיים אני לא רואה. היינו ברורים מדי, עמי. פעם באחרונה, וייגי. שלום, שלום חברים. שלום. יפה דמרי, IT CTO מממשל זמין, מערך הדיגיטל. יש נושא אחד ש-GCP, אנחנו חווים אותו היום, זה כל עולם ה-workspace, שכרגע הוא לא נמצא בארץ, ויש לזה משמעות הבטחתית, ממשלתית, שאנחנו לא יכולים להשתמש בה. ואני חושב שאולי גם צריך לציין את המיקום או את ה... האתרים שנמצאים כבר בארץ מוכנים, GCP מוכנים, AWS בהקמה, זה גם חשוב לציין, וזהו, שני הדברים האלה. בהחלט, פרויקט נימבוס,
עשה אקסלרציה מאוד מאוד יפה. GCP לפני כבר כמה חודשים עשו גם איבנט נחמד על ההשקה של האתרים בארץ. אני יודעת שהאתרים בארץ דרך אגב מבחינת קפסיטי עפו בשמיים, כאילו השימוש במשאבים שם הוא מאוד מאוד מרשים, מאוד מהיר, אדופשן מאוד יפה, והולכים וגדלים, שזה גם כן יפה לראות את ההשקעה שקורית בארץ. בהחלט אתה צודק. משהו גם על הוורקספייס, אמרת משהו בהקשר של הוורקספייס? כן, הוורקספייס, השירות עצמו לא יהיה בארץ. הוא לא נמצא בנימבוס כאילו? כן, הוא לא נמצא... בריג'ן הישראלי. נכון, בדיוק, ולכן זה מונע מאיתנו כרגע להשתמש בו. ויש לזה משמעות די כבדה. ניסית דרך אגב, אתה יודע מתי זה יהיה בארץ, או שאתה רוצה שנברר? זהו, אין להם תאריך אפילו, אין להם צפי, אין להם... אנחנו בשבילהם סיכה במפה כרגע. כן. אבל נקווה שזה ישתנה. את, יש לך גישה ישירה אורית לסונדר פיצ'אי, אולי יכולה לארגן משהו? אני תכף כותבת לו בוואטסאפ. אני מחכה שהוא יתעורר, קצת מוקדם. את אומרת במנגנון משין לרנינג שלך בכלל זה כבר כתב את זה, שלח לו דרך הבוט. צ'אט GPT כבר על זה. עכשיו הוא מוטרד, עכשיו יש סיכוי שהוא יענה. כי אתה יודע, הרי זה יהיה באמזון, אז כאילו. שעכשיו אמזון מאוד בלחץ מזה שהם לא במכרז הנימבוס. לא אמזון, סליחה, מייקרוסופט. כן. שואל כאן, אני רואה... מיכאל אדרי, הייתי שמח לשמוע עוד קצת עולמות הקונטקט סנטר, בגדול על פתרון שניתן לבצע ואיך אפשר לשלב מערכת voice over IP בסביבת הלקוח עם פתרון קונטקט סנטר בענן הציבורי. אני ענה מצידי שאני לא מתיימר להיות מומחה של הפתרון קונטקט סנטר של AWS, אלא הבאתי רק מה הם נותנים שם. אני יכול לשלוח לך אם אתה רוצה לינק לפתרון שלהם ושתתחיל מזה, ואם זה באמת רוצה לעשות drill down נוסף, לחבר אותך עם מישהו מ-AWS בארץ כדי להמשיך משם. אותה התשובה גם לעולמות ה-GCP, אם אתה מעדיף את זה בגוגל, אז בשמחה רבה. יש לך עדפות בין AWS לגוגל? אוקיי. Okay. רוצה לקבל קישור, כרגע אין לו עדפה. בסדר גמור. אתה יכול... יש לך את עמי, יש לך את ה-contact information של מיכאל, שנוכל לחבר אותו? או מיכאל, אם אתה רוצה לשלוח לנו? לגבי הקונטקט סנטר כבר ברמת הלינק, אני כבר חלקתי אותו, זה יופי, תשלח לנו ונמשיך משם, נוכל להמשיך את החיבור. תשלח את המייל שלך, נוכל להמשיך משם, כן. מבינת, אוקיי. תעקתי ואנחנו נחזור אליך. עוד משהו? טוב, אם אין עוד שאלות, אז אני רוצה להודות לכל המשתתפים שהגיעו לפגישה הזאת. אני מקווה שנהניתם. אנחנו בטוח נהננו. ומקווה לראותכם בפעם הבאה. עמי, תודה רבה, אורי, תודה רבה, תודה רבה לכל מי שלקח חלק, כמו תמיד, מעניין, עמוק, עד הפעם הבאה, חג שמח לכולם, תודה עמי, תודה אורית, ביי. חג שמח, כל טוב. ביי.